תודה וסליחה. בימים האחרונים ניתנה לי עצה מבורכת גם על רקע היעדר משאבים כספיים וגם לקראת ראש השנה, לבצע קמפיין חשיפה לעמותת כמוך, בקרב קהילת דה מרקר, קפה. זאת במטרה לצרף עוד חברים רבים כמה שיותר. כרטיס העמותה לא היה פעיל במשך זמן רב ונראה כמו עוד שלט ביער השלטים במהלך כשבוע ימים של הפעילות שלופתה. בכתיבת בלוג לראשונה, כתיבת תגובות לבלוגים אחרים, הגשת הצעות חברות, קבלת הצעות חברות, קבלת הצעות לסייע בחשיפת אתר עמותת כמוך כגון הכנת באנר נע, הצבת קישורים באתרים אחרים המובילים אל עמותת כמוך. הפצה באמצעות ניוזלטר ללקוחות. בקשות לקבלת מידע על העמותה ופועלה. התהוות שטאפים, גופים ובעלי אינטרס משותף. הזמנה לפרסום כתבה אודות העמותה. כל אלה הסתכמו בכך שזכיתי למעל 500 חברים בקהילת הקפה. לטעמי ולדעת מספר אנשי מקצוע בתחום, חיסכון בעלויות ובתחומי הפרסום והשיווק, הדוברות וההתקשרות והתקשורת, אפשר לראות שלב זה של חשיפה וסיוע בהצלחה רבתי. וזו רק ההתחלה. נחשפתי גם אליך הקורא, נכון? ובנימה יותר אישית על כל אלה מגיעה התודה. לכם חברים וחברות שבין לילה הוספתם שכבה נוספת לתחושת העשיר והמאושר שלי. לכם המפתחים והיזמים של דימרקר קפה על שנתתם לי אכסניה נוספת לאלו הטובות בהם אני מסתובב. תודה מיוחדת לך שרון, חברת הקהילה שהתנת התהליך בכלילות ובפשטות. תודה ללא גבול למשפחתי שמבטרת על זמן איכות וצופה בגבי במקום בפניי, ויותר עם זאת מצטרפת לתודה לכל אלה הגורמים לי אושר. אי אפשר לסיים בלי לבקש סליחה. מכל מי שפגעתי בו ללא כוונה, מכל מי שסתם הפרדתי אותו היות וקיבל מכתב מיותר לטעמו, מכל מי שדעתי תגובתי לא מצא חן בעיניו, ואור חוש ההומור שלי לא היה לרוחו. דוד אברמוב.